בהונגריה פעלה מחתרת של תנועות נוער חלוציות מתחילת 1944 ועד כיבוש הונגריה על ידי הצבא הסובייטי בינואר 1945. כל תנועות הנוער החלוציות לקחו חלק במחתרת, השומר הצעיר, תנועת הנוער הציוני, דרור רבונים ובני עקיבא. בפרקים הבאים נגולל את סיפור המחתרת כפי שחוו אותה חברי תנועת הנוער הציוני. כמו אחרות, היא נרתמה לאתגר של הצלת יהודים והפכה לאחת מתנועות המחתרת הפעילות. הונגריה השתתפה במלחמה לצד גרמניה. הצבא ההונגרי לחם יחד עם הצבא הגרמני באוקראינה בחזית המזרחית, אבל בתוך הונגריה עצמה לא היה צבא גרמני. היהודים חיו עד 19 מרץ בהרגשת ביטחון שכל מה שקורה, כי הם שמעו מה שקורה בארצות השכנות, שזה לא יכול להתרחש בהונגריה. הונגריה סיפחה בעזרת הגרמנים שטחים מארצות השכנות. היו אלה שטחים שנלקחו ממנה בעקבות מפלתה במלחמת העולם הראשונה. מספר היהודים תחת השלטון ההונגרי צמח לפתע למיליון נפש בקירוב. אז ב-41 הבילו את השלטון באזור שלנו, בטרנספניה הצפונית, לידי הונגרים. השינוי המהותי ביחס ליהודים חל עם שינוי המשטר. התחילו הגבלות. בקיץ 1942 הגיעו פליטים מסלובקיה ומפולין. הם הביאו איתם את הבשורות הקשות על גורל היהודים בארצותיהם. ביום הכיפורים של שנת 1943 הגיע אל חברי תנועת הנוער הציוני בהונגריה קבוצה של פליטים מגטו בג'ין. המהפך במחשבות שלנו בא ב-1943 בדצמבר, הזיקו אותי מהתנועה שאני צריך לבוא לארגין עזרה ראשונה לקבוצה שהגיעה מבנדין, פולניה, והם סיפרו לנו את הסיפור השואה בשלבים שונים, וסיפרו על גורל היהודים, על טבח הנורא שהגרמנים עשו בהם. אם חס וחלילה עלול לקרות שהגרמנים יחליטו לכבוש את הונגריה, גם גורלנו יכול להיות רע ומר. הוחלט לאור זה לקיים איזשהו מפגש איתם. שבוע ימים להגיש רק לזה. למעלה מ-70 נערים ונערות נאספו בבלטון בוגלר. שלקחו למשל אקדח ורימון ולימדו אותנו להשתמש בזה. במושבה התחילו ללמד מורס. אחד הפעולות של התנועות הנוער הציוניות היו לשלוח אנשים לקהילות הקטנות, ושם היו להם חברים, ואת החברים להעביר אותם לבודפשט, שם לרכז אותם, אז או שלהסיר אותם בבונקרים, או לצייד אותם בניירות הריים, או לשלוח אותם לרומניה. אני נסעתי הרבה פעמים לערי שדה לקחת ניירות נוצריים ולהביא למעלה אנשי תנועה צעירים. חלק הבאתי לבודפשט. אנחנו עבדנו בכל הארץ בעצם עם התנועה. ואני אספר שנסעתי עם ניירות אפילו עד לקלוז' ועד לקרפטורוז. היו נועזים והלכו לכפרים להציל אנשים ולשכנע אותם שיבואו לבודפשט, אולי יש יותר סיכוי. הגיעה שליחה ממרכז התנועה, מבודפשט, והביאה איתה ערימות של ניירות ריקים, מסמכי זיהוי, תעודת זהות, פנקסי מזון, תעודת לידה. צריך למלא אותה, לשים על זה חותמת ולצייד מקסימום אנשים לברוח ולהגיע לבודפשט. בכל הבתים איפה שנכנסתי עם המסמכים, גירשו אותי. אתם משחקים במחתרת, אתם עושים מסמכים מזויפים, בגללכם אנחנו נסבול. לא רצו לשמוע בכלל. אנחנו גרנו אצל איזה גויטס קנה, אמרנו שאנחנו כמובן נוצרים, עובדים בבודפשט. כל בוקר עזבנו את הבית ועבדנו בתנועה. התחלנו לארגן את נתיב הבריחה.
את מי שהצלחנו להביא לבודפשט, השגנו להם איזה דירה. אני יצאתי בהתחלת ינואר 44. ברוב המקומות קיבלתי אלבונות. שאתה בחור צעיר, אתה מאמין לכל שקר, הרי זה שקר וכזב. אנחנו מאמינים כאזרחים נאמנים להונגריה שזה לא יקרה. נניח שאני מקבל שיהיה לנו רע. אז מה אתה מציע? הגבולות סגורים, אני לא יכול לברוח, אין לנו ידידים כאן. אתה חושב שגם אם אני אאמין לך, אני אעשה משהו בלתי חוקי? בעיירה רוז'ניו נאלץ שויו להימלט בחצות הלילה אחרי שנודע לו כי ראש המשטרה המקומי עומד לעצור אותו בעוון הסתה. מה שהיה ברור שיותר קל להסתתר או להישאר בחיים בעיר הבירה שהיה שם מעלה מיליון תושבים, שהיהודים אמנם היו 200,000, אבל בכל זאת זו הייתה עיר גדולה והייתה אפשרות להסתתר ולגור ו... נעמיד פנים כמו הנוצרים. הגעתי לבודפשט עם חברה שלי טובה, ועזבתי את אבא ואמא, ואני חייתי כבר לקראת ארץ ישראל. המשפחה שלי קיבלה את גזר הדין. אם יש סיכוי כלשהו שמישהו יישאר, אז תיסע. קניתי לי בגדים של הנוער הפשיסטי ההונגרי. התלבשתי, לקחתי את המסמכים שלי, ההורים ליוו אותי עד השער, ונפרדנו. אמא, אבא ושתי אחיות. לנצח. אני הייתי באיזה אולם או איזה בית ספר עם צעירים של התנועה. פתאום צעקות מהרחוב, ואחר כך אנחנו שומעים את הצעדים של החיילים הגרמנים. זה היה שוק לראות אותם, זה היה משהו נורא. אז הבנו שזהו זה, ועכשיו יתחיל השמח בהונגריה. אנחנו מיד התפזרנו, כל אחד הלך הביתה. כשחזרתי, אני דיווחתי על להנהגה, אנשי הנהגה. אז אנחנו בשעה 7 שומעים רעש נורא, טנקים. גרמנים מופיעים בשדרה הראשית המרכזית של בודפשט, הלכנו הביתה כולנו. הצבא הגרמני השתלט על הונגריה, החל גירוש היהודים מערי השדה אל מחנות ההשמדה בקצב מסחרר. יהודי בודפשט רוכזו בבתים מסומנים. חברי תנועות הנוער השקיעו את מרצם ועוז רוחם בהצלת נפשות של יהודים. הם הפרו את התקנות החדשות, לא ענדו את הטלאי הצהוב, לא נכנסו לבתי היהודים המסומנים, החליפו את זהותם לזהות נוצרית. הם לא התחבאו כדי להציל רק את נפשם, אלא נטלו על עצמם סיכון יומיומי כדי לנצל כל בודל אפשרות להוציא יהודי ועוד יהודי מציפורני ההשמדה. חברי תנועות הנוער הציוניות שעסקו בהצלת יהודים פעלו לפי צו מצפונם, לפי הערכים שספגו בשנות חברותם בתנועות הנוער. והגעתי לבודפשט, ואמרו לי שבשלב זה אנחנו מתרכזים בהשגת מסמכי זיהוי נוצריים מקוריים. ומה שהיה חשוב, שמי שהולך להתחפש, שתהיה לו תעודת לידה, אבל מקורית. כל אדם יכול לקבל העתק תעודת לידה, בתנאי שימסור את הנתונים. הם בודקים את הנתונים האלה בתוך ספר אף קרס, ואם הכל עונה, 5 פורינט, ומקבלים העתק תעודה. עכשיו, אנחנו ידענו שאנחנו צריכים תעודות לידה בערך בגילאים שלנו. נכנסתי למשרד, אמרתי, החבר שלי שנמצא בעבודה ביקש להוציא בשבילו העתק תעודת לידה. ואני הלכתי עם בת זוג למשרד הפנים, ולבקש על שם מישהו את התעודת לידה. הפקיד לקח את הספר הגדול, פתח את הספר באותו עמוד, איפה שמופיע התאריך הזה, המדויק. כשלא מצא הפקיד, אז זה לרוב הוא נתן לנו לדבדב בספרים הרשומים, ואנחנו פשוט חוצינו נתונים שמלא את תאריך הלידה,
ומסרנו לצוות אחר שהם יבואו, והם הופיעו למחרת, ואז כבר הופיעו עם הנתונים המדויקים, קיבלו את התעודה, שילמו, והנה כבר היה בידינו תעודה למעשה אמיתית על לידה. החלטתי להסתעד בבני הערות הריים, השם דונקל אסלו, הלכתי למרשם התושבים, ושם לפי הפרטים אישיים אפשר היה לקבל תעודת לידה. וזה היה בעצם הבסיס לקבל תעודות אחרות. כמו תעודת זהות, זה היה חשוב, תעודה חשובה מאוד. הלכתי גם לכנסייה כדי לקבל תעודות טבילה. הלכתי גם לצבא, אז קיבלתי תעודה שאני משוחרר מן הצבא. עברתי לדירה חדשה וסיפרתי שאני סטודנט הונגרי, סטודנט נוצרי שלומד באוניברסיטה. את העסק הזה שיחקנו איזה שבועיים. ועושינו המון תעודות, מאות תעודות לידה. וזה שימש אחר כך הברכת היהודים. שיטה שנייה גם למחוק מתעודה קיימת את המילה היהודי, להפוך את התעודה לנוצרי. שיטה אחרת הייתה של להשיג תפסים, ריקים, ואותם למלא. הדברים התפתחו אחרי זה לכיוון אחר לגמרי, לזיוב בהמונים. תנועה הצליחה להקים בונקרים, לדעבוננו, זה ברוב המקרים היה כישלון. בלי עזרת ההונגרים, איך לא היה יכול לבצע במשך חודשיים וחצי את גירוש 600 אלף יהודים לאושוויץ. אז אני תמיד חוזר ומתקן. הגרמנים הגו את הרעיון, את הביצוע, השאירו להונגרים. לא הגרמנים הגלו את היהודים אלא הונגרים. חיילים, שוטרים, ז'נדרמים הונגריים הם שהיו ממונים על כל נושא השואה. לא הייתה רכבת גרמנית, הייתה רכבת הונגרית. הגטו אורגן על ידי ההונגרים. ברקע לא היה אף גרמני אחד. חברי תנועות הנוער השקיעו את מרצם ועוז רוחם בהצלת נפשות. הם הפרו את הגזרות החדשות. לא עמדו את הטלאי הצהוב, לא נכנסו לבתי היהודים המסומנים. הם החליפו את זהותם לזהות נוצרית על ידי זיוף תעודות. הם נסעו לערי השדה על מנת להזהיר את היהודים מפני הצפוי להם. הבריחו אלפי יהודים לרומניה, ממנה עוד אפשר היה להגיע לארץ ישראל. חברי תנועות הנוער הציוניות שעסקו בהצלת יהודים פעלו לפי צו מצפונם, לפי הערכים שספגו בשנות חברותם בתנועות הנוער. אנחנו המשכנו לדאוג להציל את האנשים וגם לשלוח אותם דרך רומניה ומשם להעלות אותם ארצה. לנו היו גם כן אנשים בצד הרומני וגם היה לנו מישהו שקראו לו יהודה לוי, אבל השם הכינוי שלו היה פיצי, שהוא טיפל בעצם הברכה להעביר את חברי התנועה דרך הגבול, לזכור מבריחים, נדמה לי תמורת $100 לכל אחד ואחד, ולהבריח את הגבול, זה לפעמים הצליח, לפעמים לא הצליח, הייתה גם סכנה ברכבת. בנמלי הים השחור עוד ניתן היה להפליג לארץ ישראל. מבצע זה כונה בשם טיול. רוב הפעולות תוכתרו בהצלחה, אך לא מעטים מחברי תנועת הנוער נתפסו, נכלאו, עונו ואף שילמו בחייהם. נקראתי לתנועה ואמרו לי שיש ג'וב חדש בשבילי. אני צריך לתפוס תחנת גבול בין הונגריה לרומניה. והכוונה הייתה להבריח מקסימום אנשים מהונגריה לרומניה. מי שעבר את הגבול נחשב שהציל את חייו. והעבודה שלנו להעביר קבוצות של נערים נערות שנבחרו בבודפשט, להעביר אותם ברכבת לאורדיה, ומשם אם אפשר מיידית, אם לא אחרי המתנה קצרה, להביא אותם רגלית דרך הגבול. פיצי התמקם בנוד ועוד,
וחייב היה למצוא לעצמו מקום לגלי לגור בו. היה שם מלון שבקומת הקרקע שכנה מפקדת הגסטאפו. וחשבתי לי שהמקום הטוב ביותר להתגורר זה יהיה בקרבת הגסטאפו. שם אף אחד לא יחפש. ניגשתי למלון, נרשמתי כחוק, מתוך ידיעה ברורה שבו ביום המשטרה כבר תדע שאני מתגורר שם. היו אחוזי פאניקה, ממש, כנגד אנשים זרים שראו בכל אחד מרגל. בעיה שנייה, פיצי היה בגיל גיוס והיה חשש שיחשב להריק. ניגשתי למוסך מקומי וסיפרתי לגוי, בעל המוסך, אני בא מעיר הבירה, מבודפשט, ואבא שלי רוצה שאני אעבוד במוסך כדי ללמוד משהו. במקום שאתה תשלם לי שאני עובד אצלך במוסך, אני אשלם לך. כל מה שאני מבקש ממך, שתאשר שאני עובד אצלך. כל מה שצריך להגיד, מי שלא ישאל שאני עובד אצלך, בסדר. הוסכם. עכשיו, איך היה לוח זמנים? בצהריים נסעתי לבודפשט, בו בערב חזרתי, הגעתי בשעה 1 או 2 בלילה. התוכנית המקורית הייתה שבו ביום שהרכבת מגיעה לעיירה עם המועמדים להדרכה, באותו לילה לעבור את הגבול, כי הייתה קיימת סכנה שהתגלו בתוך העיר. אבל אם קרה משהו, כדוגמה, הרכבת מתאחרת, וזה לא פעם קרה, ואז הרכבת מגיעה באיחור, וגבול צריך לעבור בחשיכה. אז לצורך זה ניצלנו בית אחד בתוך השטח היהודי, שבלית ברירה שיקלנו שם את האנשים עד הערב. גם תורי הגיע לעבור את הגבול, אמרו מספיק, הסתכנת עכשיו עד בתור לעבור את הגבול. בצהריים יצאה הרכבת לבודפשט. הגעתי לשם בערך 6 בערב. במקום שנקבע מראש בקרבת תחנת רכבת, בתוך פארק, פגשתי את הקבוצה של אנשים שהיו מיועדים לברכה. זו הייתה פגישה כדי להכיר פרצופים, שהם יוכלו לזהות אותי, ושאני אוכל לדעת מי הם אנשים אלה שבאים איתי ברכבת. פגישה חטופה של כמה דקות. על היהודים נאסר לנסוע ברכבות. הבולשת ההונגרית ערכה חיפושים נרחבים בתחנות הרכבת ובתוך הרכבות, במיוחד באלו שנסעו לכיוון הגבול. משתתפי הטיול נדרשו ללבוש לבוש מעוגן ולהתנהג בטבעיות ובביטחון. מי שנתפס נשלח מיד לגטו הקרוב ומשם לאושוויץ. ברכבת היה צריך להיות אלגנטי, עם עקב גבוה, עם שערות ככה מסודרות מאוד יפה, ואז לא כל כך תופסים. משם ישר הולכים לרכבת, מתחלקים בתאים, בכל תא 2-3 איש, ואני מטייל לאורך המסדרון, ומטיץ מדי פעם לתוך התאים, לראות אם הכל בסדר, ושהם יראו אותי, כדי שירגעו, כי ברור שהיו אחוזי התרגשות בלתי רגילה. אלה חבר'ה שכולם צוידו במסמכים מזויפים, וזו להם הפעם הראשונה שהם יוצאים בתור גויים מחוץ לבתים היהודיים, וכמובן החשש שבלב שמה יתפסו. בכל תחנה הרכבת עצרה ועלו בלשים וז'נדרמים לחפש ברכבת. לא מעט נפלו עוד לפני שהוציאו מסמכים מהכיס. כשהרכבת חשוכה בגלל ההפלה המלחמתית, והבלש תמיד עלה עם פנס כיס רב עוצמה והאיר לתוך הפרצופים. עכשיו אם מישהו מאוד התרגש, אז רואים את זה על הפרצוף. והיו כאלה שלא הבדיקו מעמד. באותם מקרים שנפלו,
אף פעם לא הגיעו לבדיקת מסמכים. ניתנה הנחיה מראש לבני עלייה לרכבת, שכאשר מגיעים לתחנה הזו וזו, יורדים ונפגשים במקום מסוים, ומשם אנחנו הולכים ישר לגור. פגשנו את האיש שמסר אותנו לעיקר, שהוא היה גר ממש בגבול. הוא לקח אותנו והכניס אותנו לרפת שלו בחצות. הוא לקח אותנו, הולכים להר ונעבור את הגבול. הלכנו והוא הכיר היטב את הדרך. הוא אמר פה לא לנשום, פה לא לעשות רעש, פה שום דבר, כי שם יושבים הז'נדרמרים ההונגרים. אחר כך הוא אמר, זהו, עברנו, מותר לנשום, היינו על ראש ההר, ואמר, פה אנחנו, אתם צריכים לרדת, ושם למטה יש שדה טירס, ושם אתם תסתתרו, ויבוא העיקר הרומני לקחת אתכם. ירדתי מההר יחיפה, משום שהעקף הגדול האלגנטי נשבר מיד בתוך היער, והגעתי לשדה טירס. מקים אל הגבול, אין גדר. שום דבר. ידענו שאם עוברים את המקום הזה וזה, זה כבר נמצא בשד הרומני. והעיקר הרומני באמת בא, לקח אותנו והסתיר אותנו בעליית הגג, הביא לנו לאכול, ומשם בא קצין רומני, שגם כן קיבל את הכסף שלו, עם אוטו, לקח אותנו לעיר הגדולה הראשונה, מסר אותנו לקהילה היהודית, משם קצין צבא רומני בהרבה כסף כנראה, לקח אותנו ברכבת לעיר הבירה, לבוקרשט. ישבו זמן מה בבוקרשט, עד שהתארגנה עלייה, ונשלחו ארצה. נסענו לקונשטנצה, וזה על שפת ים השחור, הנמל. תחרו 3 אוניות טורקיות. קיבלנו צרטיפיקט אפילו משותף מהאנגלים. לאחר תלאות מרובות, הגיעה קבוצת הבורחים לאיסטנבול. וברכבת, באנו דרך סוריה, לבנון, ראש הנקרה, אטליט. בערך ב-26 באוגוסט, רומניה יצאה מהמלחמה, ואז הדרך הזאת נסגרה. ממשלת שוויץ הצגה את האינטרסים של בריטניה, שהייתה במצב מלחמה עם הונגריה. שלטונות בריטניה העמידו לרשות המשרד הארץ ישראלי בבודפשט, החפוף לסוכנות היהודית, 7,800 אשרות כניסה לפלסטינה. למטרת רישום אלפי הפונים לקבלת אשרת כניסה, הוקם משרד מיוחד כמשרד של הקונסוליה השוויצרית ברחוב ואדס 29. הבית כונה בית הזכוכית. מובן כי תנאי המלחמה מנעו את מימוש הנסיעה לארץ ישראל. הקונסוליה השוויצרית בבית הזכוכית הנפיקה מסמך לפיו בעל המסמך רשום בדרכון קולקטיבי, ועד עזיבתו את הונגריה הוא נמצא בחסות שוויצרית. מסמך זה, שכונה שוץ פס, תעודת חסות, זויף והופץ בעשרות אלפים על ידי מחתרת תנועות הנוער הציוניות. לוץ החליט שכל אלה היהודים יקבלו כתב חסות, קראו לזה שוץ פס. כתב חסות היה כתוב שהיהודי ששמו מופיע בתעודה, הוא עומד תחת החסות של השגרירות השוויצרית, והוא משוחרר ללכת לפלוגת עבודה, אסור לפגוע בו. הרבה יהודים באו אל השגרירות השוויצרית, אז לוץ החליט להקים משרדים נוספים. המשרד הנוסף זה היה ברחוב ואדס, שהיה נקרא בית הזכוכית. ושם למעלה היה כתוב מחלקת החגירה של השגרירות השוויצרית. שליט הונגריה, מיקלוש הורטי, ראה שמפלת גרמניה הולכת וקרבה, ורצה להציל את מה שניתן היה עוד להציל.
ב-15 באוקטובר 1944, הודיע ברדיו ההונגרי שהונגריה אינה משתתפת עוד במלחמה לצד גרמניה. עוד באותו יום, הגרמנים הדיחו את הורטי וממשלתו ומינו במקומם את פרנץ סלושי, מנהיג מפלגת צלב החץ הפשיסטית, לראש הממשלה. עם עליית סלושי לשלטון, החלו מעשי הטרור והרצח נגד יהודי בודפשט. חברים שפלוגות הצלב החץ התחילו להשתולל בבודפשט, נכנסו לבתים היהודים, הוציאו את היהודים לרחוב, והתחילו להציד אותם לכיוון בלתי ידוע. אני עמדתי ברחוב, תוך ההמונים, המונים הסתופפו ברחוב, ולעגו ליהודים, צעקו עליהם, ירקו עליהם, יהודים היו צריכים להרים את היד, היו ביניהם נשים, גברים, זקנים, זקנות. התחיל העניין של השוצפס, מאחר שהמספר היה קטן, השומר הצעיר הקימו מעבדה, מעבדה מרכזית בשביל דיירות עריים. היו להם מכשירים, כלים, היו חברים שהתמחו בזה. הם התפיסו עוד 100,000 שוצפסים. נתנו כל יהודי, לא רק זה, אלא גם מפלוגות עבודה שהיו עוד בשטח הונגריה. דיינוש נמנע ככל האפשר מלבקר בבית הזכוכית. בכל זאת, לילה אחד הולן שם, ובבוקר פשטה המשטרה ליוצאים מהבית, ודיינוש ועוד כ-200 איש נעצרו. אצלי היה כל הזמן התיק עם ניירות הריים, כשמצאו את זה, אז נפקתי לאחד מהחשודים החשובים ביותר. הוציאו את ה-200 איש וכך שוחררו. אבל אותי ועוד מישהו, עוד איזה בחור, יחד אותנו לקחו לבודה לגסטאפו. ואז התחילו החקירות, ורצו לדעת איפה מקפיסים את התעודות, איפה יש החותמת, ואני טענתי שלי לא ידוע שום דבר, ואני רק סתם שליח שרוצה להעביר את התיק איזה מקום מסוים. ברור שלא האמינו לי, גינו אותי, קיבלתי מכות ברגל, בראש. אחרי שלוש הימים ראו שלא יכולים להוציא ממני שום דבר, ואז הפסיקו את העינויים. ובינתיים התנועה שלחה לי שוצפס, ועזרת השוצפס שוקרתי. יצאה פקודה שכל הגברים ונשים עד גיל 40 צריכים להתרכז ביום מסוים, ומשם התחיל מצד המוות לגבול אוסטריה, שהיה 200 קילומטר, כדי למסור אותם לגרמנים. והילדים נשארו בלי הורים. ראש צו אדום בינלאומי, בורן, שניסה לעכב את הגירוש, הוא נסע לפעול אצל הגרמנים, אבל לא הצליח. רחוב מלאק 4 נמסר על ידי הצו אדום בינלאומי לדוקטור קומוי, שהוא היה יושב ראש ההסתדרות הציונית, ואז בעצם הוא הקים את המחלקה א' של הצו אדום בינלאומי. ושם הוחלט לעסוק בהצעת הילדים הפעילים של התנועות הנוער הציוניות, הצליחו להשיג בניינים ריקים, בניינים גדולים, שעמדו לרשות הצלב אדום בינלאומי, ושם הקימו בתי ילדים. הצלב אדום בינלאומי היה מוכר על ידי הממשלה החדשה. שטח אקסטריטוריאלי, ואסור היה לפגוע במשרדים של הצלב אדום, וגם בבתי ילדים. שויו ניסה לפעול בתור קצין צבא הונגרי פצוע, אבל הוא חשש להתאפס. הוא פנה אל דיינוש וביקש תפקיד אחר. כמה ימים לפני כן ביקר במשרדי הצלב האדום הבינלאומי אחד מעשירי הונגריה, בלי לדעת שהמשרד מנוהל על ידי קבוצה של נוער יהודי. הוא אמר לדיינוש שעליו לברוח לגרמניה לפני שהצבא הסובייטי יכבוש את בודפשט, ומסר את מפתחות הווילה שלו בבודה ברחוב בודה קסי לידי דיינוש.
הוא הודיע שאנשי הצלב האדום רשאים להשתמש בווילה, ובלבד שיחזירו אותה לידיו לאחר המלחמה. דיינוש הודה לו באדיבות והטיל מיד על שיו לפתוח בית ילדים בווילה הפנויה. שיו וחברו הגיעו לווילה מבלי שהיה להם מושג כמה ילדים יובאו לשם וכיצד לטפל בהם. הגענו לבית שזה היה ריק, וכשהגענו אז ראשית כל שנינו היינו המומים, אז זה היה מן ארמון. מסביב גם עצים, אחרי שתלינו את השלט, היה כתוב על זה בית ילדים עזובים בחסות של הצלב האדום הבינלאומי. סמל של הצלב האדום, גם בגרמנית, בהונגרית, ושנינו נכנסנו, ההתפעלות הייתה עוד יותר גדולה. מפואר, עם הכל זה, עם הריהוט האלגנטי ביותר. אנחנו חשבנו במשך הזמן ישלחו ילד, שניים, ארבע, חמש, איך נסדר כאן, מה יש כאן, הרי הכל מברוקטים וממשי ומי יודע, עם ספרייה ענקית. אחרי ההיכרות והעייפות הלכנו לישון. בלילה הם התעוררו בבעלה למשמע רע של מסעית שעלה מהרחוב. אני שומע, כל מוכר מאוד, איפה אתם תתעוררו, בואו כבר, משהו. ואז היה אחד מהחברים שלנו, והוא היה עם מסעית גדולה שהיה מלא עם ילדים. רובם נמנמו או ישנו, היו כאלה שבחו, והם אמרו בואו תעזרו לנו, אנחנו הבינו ילדים. אמרתי איפה הסמיכות, איפה המזרונים, על מה הם ישנו, הם תפתור את הבעיות. ואנחנו התחלנו להוריד אותם, חלק ממש בידיים לקחנו, היו ביניהם בין 4-5, עד שהם התעוררו, התאוששו והבינו שהם עם יהודים. איך ששמנו אותם, כבר נרדמו איך שהיו, ואנחנו הורדנו את כל הבילונות, מה שאפשר היה, הברוקטים, הכבדים האלה, כדי שיהיה במה להתכסות. איפה שהייתה מיטה כפולה, אז השכבנו איזה 6 או 8. איפה שאפשר היה, חילקנו, המטרה הייתה רק שישנו. ואנחנו גמרנו אז לישון, והלכנו להכין משהו כבר לבוקר. במרתפי הווילה מצאו שימורים, פטריות, עדשים, ריבה, ביסקוויטים, רק לחם לא היה. מחרת בבוקר בא הברוך הגדול, הם התעוררו על המציאות, היו כאלה שהיו עוד המומים, העירו אותם באמצע השינה, לא ידעו בדיוק מה קורה איתם. בבוקר התאוששו, אז התחילו לחפש את אחות, את האח, את אבא, את אמא, ואז בכי גדול, בכי גדול היה. הילדים היו המומים בבוקר, והם בכו וישבו ולא רצו לזוז, והם מפוחדים, ואז רציתי קצת לרומם אותם וקצת את הייאוש, אז התחלתי לספר להם שאתם יודעים, אנחנו ניסע לארץ חמה ויפה, וזה קוראים לזה ארץ ישראל. אתם מכירים את השיר, בין הרים בין הסלעים, ניסע הרכבת, ואנחנו בואו נתחיל רכבת להיות. תתפסו אותי, אני הקטר ואתם, ואז התחלנו לעלות על המקומות, ומסביב בכל הקטנים הסתכלו, הגדולים יותר מיד הצטרפו, מצב רוח התחיל להשתפר, התחילו חיוכים וצחוקים, ואנחנו עשינו שריקות כמו רכבת, ונסענו ונסענו ושרנו. טוב, זה קצת קשה לי, אבל זה היה קשה, היה קשה. בסוף 1944, הצבא הסובייטי כבר שלט בחלקה המזרחי של הונגריה, והטיל מצור על בודפשט. רחובות העיר היו מופגזים ללא הפסק. בריוני מפלגת צלב החץ השקיעו את מרצם ברצח יהודים שהובלו לשפת הדנובה ונורו אל מי הנהר. חברי תנועות הנוער לבשו את מדי צלב החץ ועם נשק ביד העבירו יהודים למקומות מבטחים. בד בבד נמשך הטיפול בילדים שנקראו מהוריהם בבתי הילדים ובהשגת מזון לנצורים בגטו. שיו, עם המוני הילדים בבית הילדים הנצור, קבע כלל חשוב. לא מדברים על הווה, אלא על עתיד. כל פעם הסברנו להם, אתם ילדים נוצרים, כולכם, אתם תשכחו שאתם יהודים. באותו יום הביאו עוד מכונית מסע, והביאו הרבה דברים,
אבל הביאו עוד איזה 30 ילדים. אבל הגיעו גם כמה מבוגרים. וביניהם גם רופא וגם מורה אחד, והתחלתי לדבר איתו שהוא יתחיל לארגן את הלימודים. בעצת הרופא תלו שלט אדום מאיר עיניים על דלת הכניסה. בבית הזה נמצאים ילדים חולים במחלות מדבקות. הכניסה לזרים אסורה. ברחבי העיר הוקמו עשרות בתי ילדים על ידי תנועות הנוער הציוניות בחסות הצלב האדום הבינלאומי. על שערי הבתים הוצב צלב אדום. אוטו קומוי עמד בראש המחלקה שטיפלה בילדים. בתי הילדים הוקמו בבתים ובבילות שנזכרו למטרה הזאת. המדריכים והמדריכות בבתי הילדים היו בעיקר צעירים בשנות ה-20 לחייהם. כולם חברים בתנועות הנוער. חברי המחתרת דאגו לציוד הבתים ולהספקת מזון סדירה. למעלה מ-6,000 ילדים ומדריכים מצאו חסות בבתים אלה וניצלו. היו דברים שנגעו ללב, שאיזה ילדה הגזיקה, איזשהו מפית או מפית, זה הייתה מפית של אמא או מה שלנו. ודברים מרגשים נורא היו. אבל להפתעתי התחילו להגיע גם אמהות צעירות עם תינוקות, עם תינוק. והתינוקייה שלנו כבר בסוף הגיעה עד 14. ולא היה לנו במה להכיל אותן, אז קיבלנו אבקת חלב. ובזה זה היה רכוש עצום, אבל עשיתי חשבון שזה אולי מספיק שבוע, שבועיים. אבקת החלב הוא נעזל, לא היה לתינוקות. אז כבר היו, הבית היה על כל ארבע קומות מלא מלא, שאין אני יודע אם זה 220 או 270 או 280. הסהירו גם אותי שמתעניינים הפשיסטים למטה על בית ילדים. לא העזתי לשלוח אף אחד להביא אבקת חלב. ואז כבר לא היה לנו, התינוקות המאכל היחיד היה. אני החלטתי שאני אביא, שאני הולך להביא, ואני יצאתי והגעתי בשלום. וקרוב לאמצע דצמבר, קרוב לקריסמס, הצבאות הרוסים כבר עם תותחים ירו את כל אזורי בודפשט. אני עם האבקת חלב, שתי חבילות גדולות, הייתי תקוע ולא יכולתי לעבור, היות שהצבא הגרמני והפשיסטים האלה סגרו את הקשרים. ואין ברירה, ושהייתי צריך להיות באיזשהו מקום, נכנסתי לוודאס. הודיעו שהצבאות הרוסים כבשו את הרי בודה, והבית ילדים שלי נכנסו חיילים רוסים, והם התרשמו שזה המון ילדים ותינוקות, הביאו להם אוכל, ולמעשה מסכנת חיים הם ניצלו. המלחמה התקרבה לסיומה. עכשיו היה צריך עוד קצת מזל כדי לשרוד בחיים. בתום מפעל הטיול באוגוסט 1944, פיצי ישב בביתך ברומניה. כעבור זמן, שני צנחנים ארץ ישראלים שהגיעו לבוקרשט, ביקשו אותו לחצות את קו החזית, להגיע בחזרה להונגריה ולברר מה עלה בגורלם של הצנחנים הארץ ישראלים שצנחו שם. פיצי יצא בלי היסוס לשליחות המסוכנת, מתוך ידיעה שעליו לעבור את קו האש של קרבות החזית. הוא המתין לשעת כושר ביער בעורף הגרמני. תוך כדי חיטוטי בתוך היער, נתקלתי בפטרול של הז'נדרמים הגרמנים. הוכנסתי לתוך מחסן ששימש את הגסטאפו, והתחילו בחקירה. הדבר הראשון, הם מצאו שאני יהודי, וזה היה מזל שלי. חשבו אותי למרגל, כי אם לא היו חושבים אותי למרגל, בתור יהודי היו גומרים איתי. הייתי בידיהם 10 ימים, ובמשך 10 הימים האלה נתנו לי רק לשתות, בלי מזון בכלל. הם ניסו להוציא ממני ידיעות שלא ידעתי עליהם בכלל. שאלו אותי על מיקומם של תותחים, של הצבא הרוסי. בחיים שלי לא הייתי תותח. איך הם ערוכים, מה השליחות שהוטלה עליי. תוך כדי החקירה ניסו עליי כל מיני שיטות שרק המוח המעוות שלהם יכול היה להמציא אותם. עינויים. היה להם איזשהו מכשיר שהרכיב אותו על דל האוזן והתחילו למתוח. וכשהיה לגמרי מתוח, עם עיפרון, נתנו לי ככה
מכות על האור המתוח הזה, וזה השמיע מין טיפוף חזק, כאילו האוזן הולכת להתפוצץ. עד שהתעלפתי, שפכו עליי מים, התעוררתי והמשיכו. סטירות לחי, מכות, שאלו אותי שאלה הנצחית, מי שלח אותך ולאן? מה המזימה שלך? ובמקביל לשאלות תקעו איזה מחט חשמלית בין החוליות בעמוד השדרה, והייתה הרגשה של סוף עולם. התעלפתי, שוב שפכו עליי מים, והפעולה חוזרת על עצמה. אני מניח שלא אמרתי דבר שיספק אותם, כי המשיכו בעינויים. האקט האחרון שזכור לי, אני יושב חצי ערום מול החוקר, על השולחן דולק פרימוס, ועל הפרימוס מין חותמת. החוקר החזיק את המכשיר הזה, כשהמכשיר היה מלובן, הטביע החוקר את המכשיר בחזה. הרגשתי את הריח של בשר שרוף והתעלפתי. יותר לא שפכו עליי מים, נשארתי שוכב, שתי הידיים היו כבולות מאחור, שכבתי על הידיים. מסתבר שאותו מכשיר זה היה מין חותמת בדמות של הצלב הקרס הגרמני, וזה השאיר בי סימן ואות מזכרת לכל החיים. הכרתו של פיצי חזרה אליו בלילה. הוא שמע קולות יריה וצעקות ברוסית. פתאום נכנס חייל רוסי, פנס והעיר בתוך הבית, עד שנפל האור עליי, ואני התחלתי לצעוק יברייסקי. יברייסקי זה יהודי. החייל התקרב אליי, ואני כל הזמן צועק לו, יברייסקי, יברייסקי. פתאום מתחיל לדבר יידיש. אמרתי, או, זה ברוך שני. אני לא יודע יידיש. חשבתי לי, מה יכול לקרות? אני אתחיל לדבר הונגרית, רומנית. החייל נעצר ועונה לי ברומנית. הוא שחרר לי את הידיים, לקח את המימייה שלו, שפך מתוך המימייה על המטפחת שלו, וניגב לי את הקביעה. ראיתי כוכבים. המימייה לא מים, הוא הקזיק אלא וודקה. הוודקה שרפה עד עומק נשמתי. עזר לי לקום ואמר לי ברומנית שהוא ישלח אותי לעיר לברשוב עם אוטו אספקה. בית הזה, בית זכוכית, זה היה סך כל שתי קומות. הצפיפות נורא היה. 3,000 איש. שנית, הם רצו גם להסתיר. היה שם נשק. הבית הסמוך, זה היה הבית של ארגון הכדורגל ההונגרי. שם נפל איזה, מאווירון איזה פגז, שלא התפוצץ. ופינו מהר את הבית. פשוט חפרו מעבר סודי ועברו שם כ-1,000 בעיקר צעירים. אנחנו, הנוער הציוני, קיבלנו במקלט, עם דרגשים היו, קיבלנו מקום איפה שהיה כתוב מקום ל-30 איש מקלט. היינו 280 וכמה. ב-18 ינואר השחרור מצא אותנו בבונקר הזה. היינו רעבים. היינו מאוד רעבים. חברים שלנו שבבגדי צבא הם מורידים את זה ומחליפים שלא יהיו בעיות שהרוסים ימצאו אותם כחיירים. אנחנו היינו ממש מאושרים. זה סוף הסבל הנורא שאנחנו משוחררים. סוף מאי זה בערך 45, קיבלתי וילה בסגד עם הרבה חדרים, עם חצר. שם כבר אז היו למעלה מ-30 ילדים, התחילו להתארגן חיים טובים. שרה כוכבי הגיעה לארץ עוד ב-1944 והצטרפה לקיבוץ מצובה. פיצי, יהודה לוי, עלה ב-1947 והצטרף לקיבוץ כפר גליקסון. דיינוש, אדוניהו ביליצר, הגיע ארצה והתיישב בירושלים. שיו, ישעיהו רוזנבלום, בן ה-21,
נדד במשך שנתיים עם 150 חניכים צעירים ומספר מדריכים דרך גרמניה הכבושה עד שנלכד בוניית מעפילים ונחלה בקפריסין. הוא הגיע עם חניכיו לארץ בדצמבר 1947. לאורך כל התקופה הזאת הוא דאג, שמר וחינך את הצעירים, הקנה להם ערכים אנושיים ושימש להם דוגמה אישית. דמותו החינוכית אנושית נחרטה בנשמת חניכיו לתמיד. תנועות הנוער הציוניות בהונגריה, דרור הבונים, השומר הצעיר, הנוער הציוני ובני עקיבא, היוו את המחתרת של תנועות הנוער. בעזרת התעודות המזויפות, ההברחה לרומניה, בתי הילדים, אספקת המזון, שחרור אסירים מבתי הסוהר ומילוט יהודים מהמחנות לעבודות כפייה, עשרות אלפי יהודים זכו בחייהם ובחירותם. חברי תנועות הנוער שסיכנו את חייהם בגבורתם ובתעוזתם רשמו פרק מפואר בהיסטוריה הטרגית של יהדות הונגריה בתקופת השואה.